He heard from the rabbi. The guy, Oh, David's son heard a joke from the rabbi. Yeah, go. אני אספר איזה אחד היה נכנס למסעדה לבקש, כל יום היה מבקש, היה שותה כוס קוניאק. אחרי כמה זמן צריך לבקש 2 כוסות קוניאק. A guy goes into a restaurant, a bar, and would order a glass of cognac. But afterward, he started ordering 2 glasses of cognac at once. אחרי תקופה, עוד פעם חזר לבקש רק כוס אחד. And after a while, he went back to asking just for 1 glass of cognac. השעות הוא בא למסעדה, פעם, מה זה? פעם אומר לו, הייתי פעם שותה כוס אחד שבילי, וכוס אחד לנשמת החבר שלי. עכשיו החלטתי להיגמל מהשתייה, אז אני שותה רק לנשמת החבר שלי. He says, so the restaurant owner, he says, what's this thing that you used to drink 1 glass, then you drink 2 glasses of cognac, and then now you go back to drinking 1 glass? He says, look, I used to drink like this. I used to drink 1 glass for myself, and then my friend died, so I would drink 1 glass for myself, and 1 glass in memory of my friend. So he said, I decided to quit drinking alcohol, so now we only drink 1 glass in memory of my friend. It's the same thing with the cigarettes. Yeah. It's just only he smokes in memory of his friend. no, he said the one with the cigarettes. One with the cigarettes. The guy smoking 2 cigarettes. At one time he says, what are you smoking 2 cigarettes? He says, 1 for me and 1 for my friend, he's in jail. So I'm smoking. And then they see the guy all the time with 2 cigarettes. Now the guy comes around. He's only smoking 1 cigarette. He says, where's the other one? He says, I stopped smoking. שמע הרב, מעשה שהיה. נסעת ונתת באמונה, אנחנו נושאים ונותנים באמונה עכשיו. Rav Matzer is telling a story to the Rav about negotiating fairly, negotiating an emunah. זו השאלה הראשונה, נסעת ונתת באמונה. And that's the first question that a person is asked on Gan Eden. Did you negotiate fairly? האמנתי כי אדבר. אז מה קרה? מעשה שהיה כך היה. לפני 3 שנים, הבת שלי נעשתה קלה, ברוך השם. 3 years ago, Rav Matzer's daughter became a kala. מה קרה? בתור אב אני מתפלל בעדה, שיהיה לה הריון, שעתו המוצלחת, שהכל בסדר. As a father, I pray for her that she should have children, that everything should be good, all should be אני fine. מתחיל בבית הכנסת למסור שיעור על פירוש העמידה. So the Rav started teaching in the shul a shiur about the meaning of Amidah, the Amidah prayer. בא אחד, מרוקאי אחד, חבר שלי, קוראים אותו בן תולילה. הוא בא אצלי, אומר, כבוד הרב, אני שמח שכבודו ייתן על הפירוש של ה-18, אבל אולי כבודו יכול ליתן את השיעורים לעילוי נשמת רב גדול מרוקאי, שקוראים אותו דוד ומשה. So one of the congregants, David Tolida, as a Moroccan Jew, he came to Rabbi Mansour and he said, Honorable Rav, I'm glad that you're giving a shiur on the meaning of Amida, but I request that you give a shiur to the memory of מדוד ומשה. David and Moshe. לא ידעתי את הרב הזה, הסתכלתי בכמה ספרים, ראיתי שזה רב גדול, מופת, בעל ניסים, וזה בן תולילה אומר לי, הרב, מי שמדבר על הרב הזה ומדבק לרב הזה, אתה תראה ניסים. טוב, אני מאמין בכל, אני בסדר, אני לפני כל שיעור, אני יושב, אומר רבותיי, השיעור הזה לזכר נשמת הצדיק, רבי דוד ומשה, ובתוך המוח שלי, אני עושה תפילה שגם יהיה זכות לביתי. אני לא אומר לכל אחד, במוח שלי. אז מה קורה? אני מוסר את השיעור כל יום שני בלילה. השיעור לקחה עד מהשם ספרד תפתח עד עושה שלום לרומיו,
3 שנים. עשינו את זה בעיון. לאחר 3 שנים, אני יושב בכולל הצהריים, אשתי מצלצלת לי, בשורות טובות, הבת בהיריון. לקח 3 שנים. ברוך השם, ממש עשינו עושה שלום והיא בהיריון, בסדר. אחרי 9 חודשים, נולדה לה בן. שעה טובה מוצלחת, השתבח שמו לעד. ואני יודע שמנהג שלנו, בן ראשון זה מחותני, זה על שמו. שמו דוד קצין. אז כבר אנחנו יודעים, קודם המילה, מה יקראו לו, ויקרא שמו בישראל, דוד. אז המילה היה בשבת תשובה. אז נתנו לי קריאת השם. אז אני לא צריך לשאול אותו מה השם, אני יודע את השם. אז אני אומר, ויקרא שמו בישראל, דוד בן אברהם. אז פתאום המחותן שלי, רגע. לי קוראים דוד משה. וואי, השתבח שמו. אמרתי לו, מה זה דוד משה? אומר, כן, אני יודע אותך 40 שנה. מתי שמו את השם של משה? זה ככה שמו אותי, ככה כתוב בכתובה שלי. אבא שלי קרא אותי ככה, דוד משה. אז תראה. ויקרא שמו בישראל, דוד משה. זה השם שאמרתי ל3 שנים, אותו שם, והתפללתי על שם הצדיק הזה, ותראה איך הקדוש ברוך הוא. Shoot the hub. That's a Mishamis Ramantra also. I'll translate this. To understand what happened, is Rebbe, the congregant, the Moroccan guy, to read, they told Rav, he said it took 3 years for the Rav to get through the Amida, and he said anybody that prays for this tzaddik, you'll see big miracles. So the Rav, Baruch Hashem, has emunah, and he has emunat chachamim. As before every shiur, he had in his mind that he dedicated the shiur also to Rabbi David and Moshe. And Baruch Hashem, his daughter, for 3 years after the wedding, there was nothing. And all of a sudden, when the Rav is already at the end of Amidah, Oseh Shalom B'Momav, he gets a call from the Rabbanit. They should both be healthy, amen. Amen. And the Rabbanit says, I have a good tiding for the Rav. The daughter she's expecting. Oh, Shtabach Shmo, Baruch Hashem. So then, 9 months later, they have the baby. And they come to have the Brit. And Rav Mansur knows, according to the Baruch Hashem, according to the Syrian Minhag, he already knows that the first son, it's going to be according to the name of the Machotan. And he already knows what's there. They honored Rav Mansur to give the name. And he already knows the name is David. So, he's there, he gives the name. And he says, Yikara Shmo B'Yisrael David. And the Machotan, the in-law, okay, is Machotan. He says, wait a second, stop. He says, my name is David Moshe. He says, what? I know you 40 years. I know you David. He says, no. My Brit David Moshe, my Ketubah David Moshe. Okay, people don't know, but that's my name. So he was praying for 3 years in the schut of the tzaddik, David Moshe. And now it turns out from Shamayim that is what's going to be the name of this child that was brought into the world in the credit of this tzaddik, that the Rav for 3 years was giving a shiur in his honor. That's a hashgacha prati, that's Hashem's divine providence. Why? Thank you, Hashem. Thank you, Hashem. כל מה שאתה עושה איתנו. תודה רבה השם, על כל מה שאתה נותן לי.